שלום לכם. ברוך השם, הגענו לחג הסוכות. חג הסוכות שבא אחרי ימי הדין. אנחנו יודעים שיש הרבה מאוד מצוות ששייכות לחג הסוכות. בניית סוכה, קניית 4 המינים, שמחת בית השואבה, ניסוך המים, ואז זה הדרך. הרבה מאוד מצוות. אומרים מי שלא ראה שמחת בית השואבה, לא ראה שמחה מימיו. היו עושים טקס גדול, והולכים ורוקדים ושמחים. כל חכמי ישראל, כולם היו הולכים ושמחים ורוקדים יום ולילה בשמחת בית השואבה. ואנחנו שואלים, שמחה זו מה עושה? למה כל כך שמחים בניסוך המים? מה מיוחד כל כך? כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, בבריאת העולם, הוא הפריד ביום השני בין המים העליונים למים התחתונים. אומר המדרש, באו המים התחתונים בטרוניה לקדוש ברוך הוא. למה הרחקת אותנו מעליך? שמת אותנו כל כך רחוק, והמים העליונים הם תמיד לידך. אמר הקדוש ברוך הוא, אתם יודעים מה? אני אפייס אתכם. בחג הסוכות ישאבו מים מהמים התחתונים וינסחו אותם על המזבח. ושואלים שאלה, איזה מין פיוס זה? הם 365 יום לידך, ואנחנו כולה 7 ימים מנסחים על המים על המזבח. זה הפיוס. מה מיוחד בזה? מסביר הרב ונטנר בפחד יצחק. אומר דבר נפלא. הוא אומר לכל חג יש את האיכות שלו. למשל, בראש השנה זה מידת היראה. בפסח זה מידת החירות. בסוכות מידת הכבוד. כשאתה מביא מים תחתונים ומנסח אותם בחג שהסמל שלו זה מידת הכבוד, זה מראה בעצם מי יותר חשוב. על זה אומרים שלום שלום לרחוק ולקרוב. קודם כל לרחוק. מה זאת אומרת? אם יש אדם שהוא בעל תשובה והוא בא להתפלל פתאום כל בוקר, רב בית הכנסת רואה אותו, אף פעם הוא לא בא להתפלל, פתאום מתפלל כל יום, משלים עניין, כל הכבוד, יישר כוח, איזה יופי, אני שמח לראות אותך, מקווה שגם מחר תבוא, וכך כל יום מעודד אותו. עומד לידו יהודי, אומר, אני כל בוקר בא לפה, אף פעם הוא לא אמר לי כלום. למה לא? הוא אומר, ולי? הוא אומר, כי הוא רחוק ואתה קרוב. אז הוא מעודד את הרחוקים. זה עושה יותר רושם. כשבא אדם רגיל, אז בעצם כשהוא עושה את המצווה, אז מי מתכופף? העוזר התמידי שלו מתכופף, אמרנו, אתה מלא עושה את זה, נו, אז עוד יום תעשה את זה. אבל כשבא הרחוק ועושה מצווה, מתנגד פה, המתנגד הקבוע, פה הוא מתכופף, ולכן זה עושה הרבה יותר רושם. הייתה פה שמחה גדולה, ושואלים, הרי גם ניסחו את היין, כל השנה ניסחו את היין על המזבח. היין קצת יותר חשוב ממים. לא ראינו שעושים טקס גדול על ניסוך היין, שום דבר. נסחים את היין כמו כל דבר, זהו זה. למה על המים עושים טקס גדול, ושמחה וריקודים, והיין לא? מסבירים דבר מעניין, שמעתי את זה מהרב אליהו צבא. היין והמים הם מסמלים 2 סוגי שמחה. יש אנשים שבשביל לשמוח, הם צריכים משהו חיצוני. לשתות אלכוהול, לשמוע מוזיקה חזקה, צריכים להיכנס לאווירה בשביל להתחיל לשמוח. וגם אז לא 100%. אבל יש אנשים שהשמחה בוקעת מהם. אוטומטית, לא צריכים שום דבר חיצוני. הם פשוט שמחים. בגלל זה ליין יש צבע, יש לו ריח. למים אין צבע ואין ריח. הכל פשוט, הכל אמיתי. למה זה דומה? מתי אדם שמח שמחה שבוקעת מתוכו? למשל, אדם מצפה 9 חודשים שאשתו תלד. סחר, ברוך השם, נולד לו בן, איזה שמחה. הוא מרגיש שכל העולם רוקד מסביבו. הוא שמח כי זה בוקע בפנים. כל כך הרבה זמן של ציפייה שהכל יהיה בסדר בעזרת השם. וחסדי השם נולד בן, איזו שמחה. אדם למד למבחן מאוד קובע. שנים הוא משקיע. פתאום מקבל בשורה, עברת בהצלחה. הוא פשוט שמח, זה בוקע מתוכו. זה שמחה אמיתית. אבל אם מישהו צריך עזרה בשביל לשמוח, תן לי מוזיקה, תן לי פה, תן לי שם, זה לא כל כך רציני. אנחנו בחג הסוכות שמחים, אחרי שעברנו את ימי הדין, אחרי כל כך הרבה זמן של הכנה, 6 סליחות, 40 יום, מראש חודש אלול, עברנו את ראש השנה, נגמרו ימי הדין, נחתמו ביום הכיפורים, שמחה זו באמת עושה, היא בוקעת מתוכנו. לכן כל כך שמחים בחג הסוכות, שכתוב בתורה ושמחת בחגיך, הכוונה לחג הסוכות. יהי רצון שתרבה השמחה אצל כולנו ויהיה לכולם חג שמח.